שהוא לא הגיוני בשכל, הוא לא הגיוני בשכל של בני אדם. מצד השכל אתה עוד יכול להבין אותו, מצד השכל של בני אדם אתה לא יכול להבין אותו. תסתכל. מה רבי נחמן אומר, לא משנה אם יהיה לך כסף או לא, הרי מה הדבר הכי מרכזי שאנשים חושבים שמשנה, אם יהיה לך כסף או לא, מה משנה? כמה כסף יש לך? רבי נחמן אומר, לא משנה כמה כסף יש לך, כי בכל מקרה יבלה את אמר ושווה. עכשיו, אם אנחנו מקצינים את זה יותר, רבי נחמן אומר, הסיבה שאתה רעב, שרע לך כשאתה רעב, זה לא בגלל שאתה רעב, זה בגלל שבאותו רגע בכל מקרה רע לך. עכשיו, לפעמים יש מצבים שאתה רעב ולא רע לך, ולפעמים יש מצבים שרע לך בלי שאתה רעב. אז רבי נחמן אומר, אתה יודע, אם אתה רעב ורע לך, זה לא בגלל שאתה רעב, זה בגלל שבאותו רגע רע לך, כי אתה לא רוצה את המציאות באותו רגע, יש בתוכך משהו שגורם לך לא לרצות את המציאות. עכשיו, אנשים זה לא הגיוני להם, כי הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל אני רע לי בגלל שאני רעב. רבי נחמן אומר, לא, לא רע לך בגלל שאתה רעב, רע לך בגלל שיש בתוכך משהו שמחפש איך להשיב את המציאות, איך להתלונן, איך להנגיש רע, איך לקטן, והנה הוא מצא עכשיו תירוץ. עכשיו, מה מהות הדבר? מהות הדבר זה פנימי מול חיצוני. בחיצוני יש את מה שקורה. בפנימי יש את מה שאתה רוצה. עכשיו, מהות וצורה. הצורה זה כאילו מה קורה, המהות זה מה אתה רוצה. כי בסופו של דבר זה מה אתה רוצה ביחס למה שקורה. הרבה דברים קורים, רוצה לא רוצה, רוצה לא רוצה, רוצה לא רוצה. זה כאילו המהות, רוצה לא רוצה, קורה הרבה דברים. עכשיו, זה צורת הסתכלות, כי אפשר להסתכל על זה הפוך. אני רוצה הרבה רצונות, ולפעמים זה קורה לא קורה. אפשר להגיד קורה לא קורה ורוצה. אפשר להגיד הפוך, קורה הרבה דברים ורוצה לא רוצה. עכשיו, השאלה היא מי מפעיל את מי? האם המהות מחיה את הצורה או הצורה מחיה את המהות? מה מחויב? הרצון או המציאות? יש בזה שכל עמוק בעניין. אם נאמר שהנפרדות היא מחויבת, נאמר שזה לא אפשרי, כי אם זה שתיים זה לא יכול להיות מחויב, אבל אם נאמר שהנפרדות היא מחויבת, אז הנפרדות מניעה את הרצונות, הנפרדות מניעה את המהות. אבל אם נאמר אם נאמר שהמהות היא המחויבת, אז הרצונות מניעים את הטוב והרע, לא הצורות. אבל בכל זאת רואים שיש תלות, אין תלות מה? אין, לדוגמה, האם רואים שיש תלות או רואים שיש שני דברים שקורים ואתה אומר שיש ביניהם תלות? אתה הבנת מה אמרתי? וגם אם יש תלות, השאלה תלות של מי ומי. יש תלות שהיא מחויבת ויש תלות שהיא אפשרית. יש תלות שהיא אפשרית, מה זה אומר? אם אתה רעב, מחויב שתרגיש רע? לא. לא. אבל אם אתה לא רוצה את מה שקורה, מחויב שתרגיש רע? כן. אז מה מחויב, מה אפשרי? עכשיו, אם כשאתה רעב ואתה לא רוצה את זה, אתה מרגיש רע. מי השם, שאתה רעב או שאתה לא רוצה את זה? לא רוצה. עוד פעם, אם אתה רעב, לא מחויב שתרגיש רע. אם אתה לא רוצה את זה, אז מחויב שתרגיש רע, ולא משנה מה יקרה. אז אם אתה גם רעב וגם לא רוצה את זה, את מי נאשים? אז רוב האנשים מאשימים את זה שאתה רעב. מי שיש לו שכל אומר, זה בגלל שאני לא רוצה את זה. עכשיו, הדברים האלה מושכים אותך לכיוון האחדות הפנימית, השקרית. כי זה הכל מתנקז בסוף לרוצה, לא רוצה, יש או אין. אין הבדל בין יש להם, אוקיי? אבל ברמה החיצוני של החיים פה, אם אתה תבין יותר מדי טוב את מה שהסברתי, סתם, אם אתה תבין רק את מה שהסברתי ולא תבין גם את ההפך שלו, גם לא יהיה קיום לעולם. כי אם אתה בסופו של דבר תגיד, אוקיי, אז טוב ורע זה תלוי אם אני רוצה או לא רוצה, אז אפשר בצורה פשוטה לרצות את הכל ולסגור את העניין. אז גם לא יהיה קיום לעולם. הקיום לעולם נובע מכך שאתה מטעה את עצמך, ואתה אומר לעצמך, ואתה צריך לשקר את עצמך ולהגיד לעצמך, לא נכון, זה לא בגלל שאני רוצה או לא רוצה, זה בגלל שיש לי או אין לי. ובזכות זה יש עכשיו חיים. כי אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך, אתה תגיד, רגע, אבל מה זה משנה? בסוף, זה אם אני רוצה או לא רוצה, נכון? אז אני ארצה את זה וזהו, מה הבעיה? אם אתה מבין את זה, אתה גם יכול לרצות את זה, אוקיי? אם אתה עושה התבוננות, אתה יכול לכוון את עצמך שמה שקורה אתה רוצה. שאין לך שום התנגדות לכלום. אבל אז גם אין חיים, כי אין קונפליקט, אין דינמיקה, אין שינוי. יש את הקיום, אני בכלל בזה? תלוי, לאיזה עומק אתה לוקח את זה.
ברמה העמוקה ביותר גם אין אני. כי אתה אומר, אוקיי, אם בסופו של דבר אני מנסה למלא את החסרונות שלי, אז בעצם אני רוצה להעלים את עצמי, אז אני אכנס פנימה, אבל לא יהיה קיים, ובסגרנו את הבעיה. אבל למה זה נקרא שקרית אם זה האמת? אם זה האמת, אז למה זה נקרא שקרית? כי היא לא רואה את ההפך שלה. כי היא נאחזת רק בזה. כי יש שכל, האחדות האמיתית, מי שמחפש את האמת מגיע, סליחה, מי שמחפש את האמת מגיע לאחדות השקרית. כי הוא מחפש את האמת פה. אם אתה תחשוב בהיגיון, מהות וצורה, אתה תגיע למסקנה, אתה תגיע לאחדות השקרית, שהכל אחד ושאין הבדל בדבר ליפוחו וכו'. אבל אם אתה, תחשוב, תחפש את האמת בלי השכל, במה שיש מחוץ לשכל, אז אתה כבר יכול להגיע לדברים שלא הגיוניים, שיראו לך הגיוניים. כמו לדוגמה, שתחשוב שיש מחויב בתוך הנפרדות, שהצורה עצמה היא מחויבת, שזה כבר לא הגיוני, לא יכול להיות צורה מחויבת, איך צורה מחויבת. אבל אם אתה תחשוב, אם אתה תגיע לאמת היותר גדולה, הסופית, אתה בשכל שלך תתפוס שהצורה היא מחויבת, ואם הצורה מחויבת, אז הצורה יכולה לגרום לך להרגיש רע, אם יש שואל. למרות שזה לא הגיוני שצורה תהיה המהות. מה, הטוב הרע שלי תלוי בצורה? לא הגיוני. כן הגיוני, היא המחויבת. להרגיש רע, זה בעצם להגיד מחויב שיהיה משהו ואין לי אותו. עכשיו, מה מחויב? כלום. עכשיו, אם אתה הולך, בחשיבה הזאת, אז אתה לא יכול אף פעם להרגיש רע, אז אין חיים. עכשיו, זה נקרא אחדות השקרית, אבל אם אתה הולך לאחדות האמיתית יותר גדולה, אז שמה אתה מבין שזה, שהצורה יכולה להיות מחויבת, וכשהצורה יכולה להיות מחויבת, אז אתה יכול לחיות, אז יש חיים. שזה האחדות האמיתית, שהיא כבר לא מבדילה, היא לוקחת את כל מה שאתה יודע לגבי מהות, ומנבישה אותו על הצורה. ואת כל מה שאתה יודע לגבי הצורה, מנבישה אותו על המהות. אז זה נקטע שאין הבדל בין מהות לצורה. אם אתה תחשוב רק בהיגיון, אתה תגיד לעצמך, רגע, אבל בסופו של דבר, אני לא מנסה לרדוף אחרי צורות, אני מנסה לרדוף אחרי התאמה בין רצונותיי לבין המציאות. אז למה לי לקום בבוקר ולהתאמץ לשנות? בוא נתאמץ לשנות בתוכי, לצורך העניין, אוקיי? וזה מוביל אותך בסוף לאחדות השקרית, לצורך העניין, למקום שבו אין הבדל בדבר ליפוחו, וזהו. אבל עדיין יש הבדל בין האין הבדל ליש הבדל. תמיד, מה שאתה הולך לאחדות השקרית, העיקר זה המהות, זה לא משנה מה קורה, משנה מה אני רוצה, ובסגרנו את העניין, אז אתה נעלם וזהו. כי אם אין לך שום רצון, אתה נעלם. אבל יש את האחדות היותר גדולה, שבה אתה חושב מחוץ לשכל בכלל, שאתה אמיתי עם עצמך באופן מעבר ל... תבין, אם בן אדם מגיע למצב שהוא רואה את האמת, במרכאות, שלא משנה מה קורה, השאלה רק מה הוא רוצה. כמה אמיתי צריך להיות בן אדם כזה? ברמה מאוד עצומה, נכון? כאילו ברמה מאוד עצומה, בן אדם שכבר לא אכפת לו מה קורה לו, הוא רואה את האמת שאין הבדל בין דבר להיפוכו והוא רוצה כל דבר. בשביל זה צריך להיות בדרגה מאוד אמיתית. אבל אף על פי כן זה דרגת אמת נמוכה. זה לא אמת, כאילו כמה שזה יישמע לך כאמת, כאילו איזה עבודה הוא עשה חוגי על האמת, עדיין אמת לא אמיתית. למה? כי הוא עדיין מבדיל בין הדבר להיפוכו. הוא עדיין אומר, אבל יש הבדל אם אני רוצה, בין אם אני, בין יש הבדל, אין הבדל. אתה מבין מה אני אומר? רגע, אם הוא לא מבדיל בין דבר להיפוכו... אתה אמרתי. כן, לא, אבל הוא לא מבדיל בין דבר להיפוכו, אבל הוא מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. כאילו, הוא לא מבדיל, אבל לא באופן מוחלט. הוא עדיין מבדיל בין ההבדלה ללא הבדלה. הוא מבדיל עדיין בין ההבדלה ללא הבדלה. יש. הוא אומר אין הבדל, נכון? שנייה, הוא אומר אין הבדל. עכשיו, יש את כל השיטות הרוחניות שאתה מכיר. כן. לא כל רוב, נגיד. נגיד, בודהיזם, מדיטציה, כל הדברים האלה. על מה, על איזה רעיון, על איזה גישה הם עובדים? הם עובדים על הגישה שמנסה לחבר אותך למהות, ובשכל, פה, יש הפרדה בין נפרדות לאחדות. אחדות שזה לא משנה, נפרדות שזה כן משנה. ומה שהשיטות האלה עושות, הן מנסות לחבר אותך לתפיסה שאומרת שזה לא משנה. לך למדיטציה, תלך החוצה, אז זה לא משנה מה קורה, כי אם אתה רק מתבונן, אז זה לא משנה מה קורה. אם אתה רק בחלום, אז זה לא משנה מה קורה. אם הכל אשליה, אז זה לא משנה מה קורה. הם מנסים למשוך אותך למקום שזה לא משנה מה קורה. האם הם מצליחים? לא מצליחים באופן חלקי.
עכשיו אני אומר שגם אם בן אדם יעשה מדיטציה בצורה לא יודע מה, הכי גדולה בעולם נניח, למרות שזה לא אפשרי כי בסוף אתה גם צריך להפעיל את המוח שלך, אבל נגיד שבן אדם עשה ועשה ועשה והגיע לדרגת אמת כל כך גבוהה שהוא מחובר רק למהות, שהוא כל כך אמיתי שהוא לא רואה צורות לידו, לא יודע מה, נניח זה עדיין לא, זה, הוא לא איש אמת באמת. אני, שאני חיפשתי את האמת, אני הגעתי לאמת יותר גבוהה מהאמת, אם כדי לרצות את המציאות, אתה צריך להגיע לאמת מסוימת. יש אמת יותר גדולה ממנה. אני בחיפוש שלי הגעתי לאמת שבה אתה רוצה את המציאות, וזה לא מספיק טוב, כי זה לא בשלמות. למה? כי אתה עדיין בתוך השכל שלך נמצא. אתה עדיין נמצא בשכל שאומר, יש הבדל או אין הבדל? אני בחלום או במציאות? אני מתבונן או חווה, אני פה או שם, זה שלי או לא שלי, יש לי בחירה, אין לי בחירה, כל הסיפורים האלה. יש דפן. עכשיו, ובמקום הזה, עכשיו, יש לך את המקום היותר גבוה ממנו, שבו הוא האבסולוטי, שבו השכל הוא משהו אחר לגמרי, ושם אתה כבר יכול לתפוס דבר מפוחו באמת, ששם אתה יכול להיות בתוך הצורות, ולהגיד, כן, מה שמשנה לי זה זה, שזה בעצם לא הגיוני להגיד שמשהו משנה לך. איך יכול להיות שזה משנה לך, אבל זה צורה? אם זה צורה, זה לא מהותי. אם זה לא מהותי, אז זה משנה לך. הרי כדי להגיד רע לי מזה שאין לי, זה בעצם להגיד, זה מחויב. אבל איך, אבל מה זה מחויב? אבל זה לא מחויב. שום דבר לא מחויב. למה אתה אומר זה? למה אתה אומר רע לך? כי זה מחויב בעיניך. אבל אם אתה איש אמת כל כך גדול, אז אתה צריך לדעת את האמת, ששום דבר לא מחויב. אז אם שום דבר לא מחויב, אז איך רע לך למשהו? אז אני אומר לך שיש אמת יותר גדולה, שבה אתה יכול לקחת צורה ולהגיד היא מחויבת, וזה לא הגיוני, כי אי אפשר בשכל להאמין שצורה מחויבת. ואף, תראה, רוב האנשים שאומרים שרע להם משהו, זה לא בגלל שהם אנשי אמת כל כך גדולים, זה בגלל שהם אפילו לא מבינים שזה לא הגיוני. אפשר להגיד שהם אנשי אמת כל כך גדולים, שאפילו לא מבינים שהם צריכים להאמין. אבל ברמת העיקרון, רוב האנשים שרע להם איזה משהו, הם אפילו לא מבינים שהם חושבים בצורה לא הגיונית. כאילו, אומרים, כן, אבל אין לי, רע לי מזה. אבל אם אתה חושב בצורה הגיונית, אם אתה חושב בצורה אמיתית, אתה אומר, אז מה אם אין לך? זה רק משתנה, זה לא מחויב, זה אפשרי. זה רק תופעה, זה רק צורה, זה רק רגש, זה מה זה משנה. אתה מבין? ואז אתה הולך לאחדות השקרית, אבל אם אתה נכנס עוד יותר פנימה, שזה ה-100%, שם אתה כבר יכול להגיד כן. משנה לי זה. שזה לא הגיוני, ואף על פי כן אתה יכול לתפוס את זה. בצורה, שזה יראה לך כן הגיוני. כן. עכשיו, אם אתה מרגיש רע ממשהו, אז עוד פעם יש פה את השאלה. האם מה שמשנה זה המהות, או מה שמשנה זה הצורה? עכשיו, אם אתה תחשוב בלי היגיון, אם אתה תחשוב בלי היגיון, אז מה שמשנה... אם אתה, סליחה, אם אתה תחשוב עם היגיון חלקי, אתה תגיד מה שמשנה זה הצורה. אם אתה תחשוב בהיגיון יותר גדול, אתה תגיד מה שמשנה זה המהות. ואם אתה תחשוב רק בהיגיון, אתה תגיד מה שמשנה זה רק המהות. אבל אם אתה תחשוב מעל השכל, אז אתה תבין שגם הצורה משנה וגם המהות. אז אתה כבר יכול להגיד כן, רע לי במה שקורה. לא בגלל שאני לא רוצה את זה, בגלל שזה קורה. למרות שזה לא הגיוני להגיד כזה דבר. אם אתה חושב בהיגיון, אז מה אכפת לך מה קורה בכלל? מה זה משנה? הרי בסוף זה אם אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה. אבל אם אתה תהיה אמיתי יותר עם עצמך, אתה יכול להגיע למצב, כן אכפת לי מה קורה. אבל זה לא הגיוני, איך יכול להיות שאכפת לך מה קורה? מה אכפת לך מה קורה? מה זה משנה לך מה קורה? בסוף זה משנה אם אתה רוצה או לא רוצה. אבל אחר כך גם יש שאלה למה אני לא רוצה. יש גם שאלה, למה אני לא רוצה משהו מסוים? כרגע יש לך שאלה, כי כרגע אתה אומר, רגע אחד, אם אני מבין שהכל תלוי במה שאני רוצה, אז מה אכפת לי, אז מה אני מתעסק בחיצוני לצורך העניין? אני אומר לך, אבל שבסוף, מבחינתך, אתה אומר, אתה לוקח צורה, אתה אומר, זה המחויב, ולמרות שאתה רואה במו עיניך את ה...